טוב, אז הנה אריאל, שתגידי I love love. איוש. טוב, תקשיבו, אנחנו עכשיו תסתכלי לה. מתארגנות. זה הפידר. אוקיי, עשינו גם, אנחנו עשינו גם טיקטוק, אבל נכון. עוד לא מתארגנות כאילו. בסדר. אנחנו יודעות להגיע אליי גם וכזה. ונעדכן. ביוש. טוב, תקשיבו, אני ואריאל פה, ואנחנו עכשיו הולכים לבחור לוקים, ונעדכן, אני אראה לכם את הלוקים ויאללה. טוב, עכשיו אנחנו נראה לכם מה אריאל קנתה לי מיאללה. נו, יאללה, חכו, אני אעדכן. טוב, יאללה, נו, אריאל, אין לנו זמן. יאללה, זה כנראה שתי אחד, כי אני לא יודע. קניתי טופים, סבון אחד לילית, קניתי לה עוד דברים. הוא סבון מטורף. סבון, בוא נרצח. הוא היה שורח ממש טוב. הוא ממש מטורף כדי אחר. וקניתי לה... יצא לי שורח. רגע, חכו. טוב, היא קנתה לי גם, נמחק לנו רגע. את הצמיד רגל המושלם הזה, עם צדפות כזה, ממש יפה. וכן, נעדכן שנבחר לוק. ביוש. טוב, תקשיבו, אני ואריאל הולכים בדרך מהר הביתה. בואי, תכף צריך לרוץ. נו, אבל בירידה צריך לרוץ. קיצור, אנחנו ממהרות. קיצור, אנחנו ממהרות רצח. וואליה. לגמרי וואליה. אימא לי. אלה טיפה אני חושבת שהיא יכולה כאילו כל רגע להליכים. טוב, תקשיבו. כן, ביי. טוב, תקשיבו, אני לא חושבת את הירידה הזאת. יש לנו עוד ירידה, אבל עכשיו נעבור פה מדרכה. כי פה אני מדרכה. אנחנו בפטרולים. תקשיבו. לא, כן, אנחנו בפטרולים, לא? כן, לא? אם אלי תלבש משהו שאין לה בארון, מה יקרה? סופו מקרה. טוב, תכף נגמר לנו הזמן בסרטון כבר, אז ביי. זה הבית שלי. אומייגדוס, מה עשית? נעדכן בעודניה. תקשיבו, אנחנו צריכים לעשות שיער. היא רוצה לעשות בביסט, אני אני רוצה לא לעשות עושה פן. בביסט, אני אעשה כאן. יש לי שיער חלק, אז אני כנראה אעשה פן, או פשוט אסתריק אותו. כי יש לי שיער חלק רצח. אני עושה פן, זה שיער כזה גלי, זה יפה. אז לי יש פשוט חלק, אז אני לא חייבת לעשות. עכשיו הגענו. קיצור, אנחנו הגענו. יש לי מחליק. אז תעשי לי מחליק. לא מחליק מה שאת חושבת, מחליק הזה משהו מיוחד. משהו מיוחד, זה משהו מיוחד. אני אראה לכם, אבל זה לא טוב, מטלטל. קיצור, זהו, נגמר לנו החלק, אז תעדכנו מאוד חלק, קיצור, תבואו לחלק 2, זה מה שאני רוצה להגיד.